שוב, בוקר טוב, סדר יום חדש. בכל בוקר בשעה 9 עושים סדר ביום שלכם. החופש הגדול הוא תקופה מועדת לפורענות מבחינת בני הנוער, ובערים רבות מיושם מודל הורים שאמורים לשמור על הסדר. איתנו אסף קגן, ראש תחום ההכשרה של עיר ללא אלימות. סיירות הורים. סיירות הורים. כן. תודה שתיקנת אותנו מקודם. הסתכלת על מה שאנחנו קוראים ותיקנת אותנו. אז מה זה אומר בעצם? מאיפה נולד הרעיון, אסף? אז ככה, עיר ללא אלימות זו תוכנית לאומית של המשרד לביטחון הפנים. היום היא כבר מיושמת במעל 130 רשויות, ואנחנו מתרחבים וגדלים. בתוך התוכנית הזאת יש מספר תחומים, אחד התחומים זה הסיירות הורים. סיירות ההורים זה הורים שמתנדבים לחלוטין. יוצאים בלילות, יש לנו מעל 3,000 מתנדבים ברחבי הארץ, והם פשוט יוצאים בימי רביעי, חמישי, שישי, בקבוצות של 3-4 הורים, ומחפשים את בני הנוער ברחובות, ממש ככה. איזה סוג של הכשרה הם עברו? איזה אמצעים? זה ניידות ממונעות? יש להם... במה הם משתמשים? מי הכשיר אותם? אז רוב הסיירות בארץ הולכים ברגל עם תרמיל, יש להם את התה ואת המחצלת עם משחקי הקופסה, מגיעים לשטח, לדשא, לגינה הציבורית, פותחים מחצלת ונמצאים שם מבני הנוער. הם עוברים הכשרה מאוד ארוכה. כלומר? משהו בסביבות 3-4 חודשים, אחת לשבוע, אחת לשבועיים, בכל מיני נושאים שקשורים לעבודה עם בני נוער. זאת אומרת... מה התפקיד שלהם בעצם הוא למנוע אלימות בין בני נוער, בערבים, בלילות, ליד מקומות בילוי? מה בדיוק התפקיד שלהם? איך הגדרת התפקיד? בגלל שתוכנית עיר ללא אלימות היא תוכנית מערכתית, אז התפקיד שלהם הוא נותן את המענה של המבוגר המשמעותי. הם לא אמורים להתעסק עם פושעים צעירים או עם עבריינים צעירים, הם לא אמורים להיכנס לתוך מכות שיש באיזושהי גינה. הם אמורים להגיע ולהיות שם בשביל בני הנוער, לדבר איתם, לתת להם תשומת לב. לפעמים את רואה נערה עם מצב סיכון, שהיא נכנסת למצב סיכון, לקחת אותם הצידה, את אותה נערה, לדבר איתה. אם הם רואים בני נוער משוטטים שיכורים ברחוב, האם יש להם סמכות ומה הם עושים? סמכויות אין להם אכיפה, הם גם לא רוצים להיות מזוהים כאנשי אכיפה, הם הולכים קצת אחורה. הם החברים כאילו. נכון, הם בקטע החברי, הם פשוט הולכים כמה צעדים אחורה, מרימים טלפון לאותו שיתוף פעולה עם המשטרה, ואז הם מזיקים משטרה. כן, תשמע, יכולות להיות סיטואציות גם לא נעימות. אלימות, בוודאי. במקום הזה. כבר שמענו על אנשים שרצו להעיר למישהו משהו לא חזרו הביתה בגלל זה. זאת אומרת שאם הורה כזה יפגוש נער מאוד שיקור ישוב על המדרכה, הוא לא יתקשר להורים שלו, אפילו אם הוא מכיר אותם, הוא יתקשר למשטרה, כי זו החובה שלו? לרוב, אם הנער שיקור מאוד, אז הם אפילו ייקחו אותו, ישימו אותו באוטו שלהם, יזמינו. להם? בעיקרון זה שטח אפור. מבחינת ביטוח, זהו, יש פה שטחים אפורים, אבל בעבודה עם נוער בסיכון יש הרבה מאוד שטחים אפורים. רבים כאלו שלוקחים את הנער, שמים אותו במונית ביחד איתם ונוסעים איתו הביתה, או מתקשרים להורים, להזיק את ההורים. הכל ברמה של להיות שם בשבילך. תגיד, זה תחום בזמן? זאת אומרת, הם יוצאים בשעה מסוימת בערב וחוזרים בשעה מסוימת בלילה? איך זה עובד? הם יוצאים בשעה בסביבות 10-11 בלילה. הם גם השגרירים של תוכנית עיר ללא אלימות, להודיע לבני הנוער שבמועדון יש סרט, או שהם מאירים מגרש מואר שאפשר לשחק כדורגל. הם לוקחים את הנוער המשועמם ומעבירים אותו לתוכנית הקיץ. זה הרעיון של עבודה מערכתית. ומסיימים את המשמרת לקראת 2-3 בבוקר. אני אגיד לך עוד משהו על זה. אצלנו בכפר, איפה שאני גר, התחילו גם סיירות הורים כאלה. וזה נתן להורים אינדיקציה שהם לא חלמו עליה אפילו. על מה קורה עם הילד שלי או הילד של השכן, שיכול להיות שבאותו יום נקוב, הבן שלי לא היה שם, מה קורה שם? הם היו המומים, כי הם גילו מציאות שמנטלית אפילו לא היו מוכנים אליה. נכון, כי הרבה מאוד הורים נמצאים בבית בשעות שהשעות הערות של בני הנוער בחופש, זה לא הפוך. ואלה שיוצאים הם הרבה יותר מעורבים בגידול הילדים, ההתנדבות משפיעה קשר ישיר על הילדים עצמם, זה עושה לכולם טוב. זה רציונל שאנחנו פיתחנו בעיר ללא אלימות, כמה שיותר לבנות את הקהילה, שהקהילה תשמור על עצמה, כן. וזה עובד נהדר. יפה מאוד. יפה, אני חושבת שזה חשוב, אני תוהה אם הילדים לא מרגישים באיזשהו מקום שההורים עוקבים אחריהם, או שזה איזשהו תוכנית ריגול של ההורים כלפי הילדים. איפה הגבול הזה? אז יש הרבה מאוד מקרים שהם מתחילים בחשש כזה ונגמרים בהומור. למשל, הורים שהילד שלהם, הם פוגשים אותו בגינה. ואז איך זה נתפס בעיני אותו ילד עם החברים. אבל זה יותר להציל מאשר הדברים האחרים. עדיף ככה מאשר שאנחנו ניתן להם להסתובב שם בחושך בלילה לבד ולא נהיה שם בשבילם. תגיד, איך ההורים יודעים לאן ללכת? יש להם איזשהו קשר עם המשטרה שולחת אותם לנקודות מסוימים, או תחקיר שהם עושים עם בני הנוער, או ידע שהם...
ממש ככה, כמו שאתה אומר, לפני היציאה בלילה הם פוגשים את אותם עובדים ברשות המקומית, שזה העובד של המתנ"ס, הרכז מועדון של הנוער, ואיש המשטרה, ואיש הפיקוח העירוני. הם מקבלים את המידע איפה יש ילדים שהם ילדים טובים, שהם סך הכל קצת מסתובבים ועושים קצת בלגן, אבל ילדים טובים, ולשם הם הולכים. כל הזירות שיש ילדים עבריינים יותר, או פשע, או עניינים שסכינאות וכאלו, הם משאירים לכוחות האכיפה למשטרה. יפה מאוד. האמת שזו יוזמה כן מבורכת, ירבו. ושיהיה הרבה בהצלחה, והורים שרוצים להצטרף למשמרות האלה, לסיירות, למי מתקשרים? למי מתקשרים? אז יש לנו את אתר האינטרנט של עיר ללא אלימות, ודף הפייסבוק של עיר ללא אלימות, ושם יש את כל המידע. חבר'ה, עיר ללא אלימות, רבותיי.